תשימו לב שפה בחצר שלנו יש בני נוער. הבני נוער האלה שרים שירים כי הם איבדו את החברים הכי טובים שלהם. החברים הכי טובים שלהם היו יכולים להיות כאן איתנו עכשיו. ואני ממש מבקש ומתחנן בכל לשון של בקשה, שזה יהיה האירוע האחרון, האחרון, שכל הילדים שנמצאים עכשיו ושרים את השירים יוכלו להתחתן, להוליד ילדים ולבנות בתים ולגור בשמחה ובשלווה, ושיהיה להם נעים פה בארץ חמדת אבות, שיתגשמו פה כל המשאלות של כולם, ושיהיה טוב לכולנו.